ספר קו משקל החסידות. הסברנו אתמול שמושג משקל החסידות הוא דורש שכל טוב שיודע לראות את תוצאות פעולות האדם וגם לטווח רחוק, ולב טהור שלא מעורבת בזה נגיעה אישית וסייעתא דשמיא. והוא הביא כמה דוגמאות של כישלונות במשקל החסידות. גדליה בן אחיקם, שלא רצה לדון את ישמעאל לכף חובה וגרם לפיזור שארית ישראל. זכריה בן אבקולס, שדאג בחסידותו שלא יהרגו את השליח ושלא יקריבו בעל מום, ולכן נגררה מזה החרבת בית המקדש. ודוגמה שלישית הוא הביא לגבי תוכחה, שלפעמים אדם מרגיש שהוא צריך למחות, להוכיח, לצורק, להגיב, אבל זה גורם להתפרצות הרבה יותר חזקה של הרשעה, ואז המחאה שלו השיגה את ההפך ממטרתה, והוא חושב שהוא עושה מידת חסידות, אבל בעצם הוא נכשל. הרב מביא עוד דוגמה. פשוט הוא שראוי לכל אדם להיות מקדים ורץ לדבר מצווה, ולהשתדל להיות מן העוסקים בה. אך הנה, לפעמים יכול להיוולד מזה מריבה, שיותר תתבזה המצווה ויתחלל בשם שמיים ממה שיתכבד, וכיוצא בזה. ודאי שחייב החסיד להניח את המצווה ולא לרדוף אחריה. לכן הוא מביא דוגמה שלישית, שבוודאי אדם צריך לרדוף אחרי המצוות, אבל לפעמים אי אפשר. זה דבר שיש רבים, ואם כל אחד ירדוף אחרי המצווה הזאת תיגרם מריבה, אז אדם צריך, הצנועים מושכים את ידיהם. הוא מביא דוגמה. כן אמרו זכרונם לברכה, בעניין הלוויים, זה לשונם. מפני שהיו יודעים שכל מי שטוען בארון שכרו מרובה, היו מניחים את השולחן והמנורה והמזבחות, וכולם רצים לארון לטעון שכר. ומתוך כך, היה זה מריב ואומר, אני טוען כאן, זה מריב ואומר, אני טוען כאן, ומתוך כך היו נוהגים קלות ראש, והייתה השכינה פוגעת בהם. הנה הרב מביא מדרש, שצריך לשאת את כל כלי המקדש, אבל בוודאי שלארון יש קדושה יתרה. וכל אחד היה חסיד, רצה לשאת דווקא את הארון. מתוך החסידות הזאת, הם היו רבים ומגיעים לידי מריבה, וכשאר הכלים היו מונחים ואף אחד לא עוסק בהם. זאת חסידות שהיא לא נשקלה ממשקולת החסידות. ואותו דבר מסופר במשנה על אלה שרצו להקריב קורבן ורצו על הכבש כדי לעשות תחרות מי יקריב את הקורבן, ודחף את חברו ונפל ונשברה רגלו. מה הוא חשב? הוא חשב שהוא עושה חסידות, הוא רוצה לזכות במצווה, הוא לא הבין שעל ידי הרצון שלו לזכות במצווה הוא גורם הפך מהחסידות. אז זה נקרא שהוא לא שוקל, הוא לא שוקל את הדברים במשקולת הנכונה, וזה דברים שלצערנו אנחנו רואים אותם יום יום כמעט. הנה חייב אדם לשמור כל המצוות וכל דקדוקיהם לפני מי שיהיה, ולא יירא ולא יבוש. דוגמה נוספת. אדם חייב להיות עז ולא לפחוד ולא להתבייש מהמלאיגים. וכן הוא אומר בתהילים, ואדברה בעדותיך נגד מלאכים ולא יבוש. וכן שנינו משנה באבות, ואז כאן נמר. אמנם, גם בזה צריך חילוק והבחנה. כי כל זה נאמר על גופי המצוות שחייבים אנחנו בהם חובה גמורה, שבהם ישים פניו כחלמיש. אך יש איזה תוספות חסידות שאם יעשה אותם אדם לפני המון העם, ישחקו עליו והתלוצצו ונמצאו חוטאים ונענשים על ידו, והוא היה יכול להניח מלעשות דברים הללו. אינם חובה מוחלטת. דבר כזה ודאי שיותר הגון הוא לחסיד שיניחהו משיעשהו. לכן פה מביא הרב דוגמה משמעותית מאוד. במצוות שמפורשות, אדם צריך להיות אז, לא לבוש מהמלאגים. גם כאן הבית יוסף אומר, שיזהר לא יותר מדי להרגיל עצמו במידה הזאת, כי אחרת זה תהפך לו למידה, כך אומר הבית יוסף, מביא את זה המשנה ברורה בתחילת אור החיים. אבל באופן עקרוני, בוודאי שהוא צריך להיות
אז פנים לא לרשת, לבוש מהמלאגים. אבל בחסידות זה לא כך. חסידות, אם על ידי שהוא יתעקש, הוא יגרום שילעגו לתורה ויבזו אותה והתלוצצו עליה, אז מה הוא גרם על ידי מעשה החסידות שלו? הוא גרם שכבוד שמיים מתחלל, הוא לא גרם לקדש כבוד שמיים, הוא גרם לחלל כבוד שמיים. אז צריך להניח לא לעשות את החסידות, לוותר, לא לעשות מנהג חסידות. וכמה חסידים גדולים הניחו ממנהגי חסידותם ביותם בין המון העם, משום, דמר זה כי הוא הרע. פה זה טעם אחר, לא בגלל המלאגים, אלא בגלל יוהרה. אנשים לא יבינו את מה שהוא עושה, לא יבינו את החסידות שלו, ולכן לפני אנשים הם לא היו נוהגים בחסידות. כללו של דבר, כל מה שהוא עיקרי במצווה, יעשהו לפני כל מלאג. ומה שאינו עיקרי והוא גורם שחוק ועיתול, לא יעשהו. חד משמעית, לא יעשה דברים שגורמים ללעג, לאנשים שלא מבינים ומתלוצצים על המצוות. נמצאת הלמד שהבא להתחסד חסידות אמיתי, צריך שישקול כל מעשיו לפי התולדות הנמשכות מהם. מה זה יגרום? ולפי התנאים המתלווים להם, לפי העת, לפי החברה, לפי הנושא ולפי המקום. שימו לב מה אומר הרב. יש זמנים שונים. יש זמן מסוים שהתנהגות בחסידות מתאימה, ויש זמן שאותה התנהגות באותו בן אדם לא מתאימה. לפי החברה, בפני חברה מסוימת, אתה יכול לנהוג במעשה הזה. אבל בפני חברה אחרת, אם תנהג במנהג החסידות הזה, זה יגרום ללעג, זה יגרום למסתמה, לבוז. אז אל תנהג. לפי הנושא ולפי המקום, תלוי באיזה מקום אתה נמצא, באיזה נושא אתה עושה. ואם הפרישה תוליד יותר קידוש שם שמיים ונחת רוח לפניו, מן המעשה יפרוש ולא מעשה. אם לפי שיקול דעת שלו, מדעת החסידות שלו, אם הוא יפרוש ממנה, תביא ליותר קידוש שם שמיים, אז יפרוש ולא יעשה את החסידות. תימו לב לדברים חד משמעיים של הרמח"ל. או אם מעשה אחד במראיתו הוא טוב, ובתולדותיו ובתנאיו הוא רע, ומעשה אחר רע במראיתו וטוב בתולדותיו, הכל הולך אחר החיתום והתולדה שהיא פרי המעשים באמת. לפעמים אדם בטוח על פי מראית העין שאם עכשיו הוא יעשה מחאה גדולה, אז זה יעשה קידוש שם שמיים גדול. אבל הוא לא צופה שהתוצאות שזה יכולות להיות חילול שם שמיים. אז אם הוא צופה שהתוצאות יהיו כאלה, הוא צריך לפרוש ולא לעשות. גם אם במראית העין הוא חושב שהוא עושה מעשה גדול. הכל הולך אחר החיתום והתולדה, שהוא פרי המעשים באמת, ואין הדברים מסורים אלא ללב מבין ושכל נכון. הרב אומר, אני לא יכול להביא לך כל הדוגמאות, כי הן משתנות. אותה דוגמה במקרה אחר, היא משתנה, כן צריך לצעוק ולמחות ולהגיב, ובמקרה אחר לא, תלוי בחברה, במקום, בנושא, בשעה. אז מה אני אגיד לך? צריך שכל, מבין, ולב נכון, הוא רק נותן את העקרונות. כי אי אפשר לבאר הפרטים, אין להם קץ. והשם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. עכשיו הוא חותם את הפרק הזה במעשה שכולם מכירים, ומעשה את רבי טרפון יוכיח, בתחילת ברכות, שהחמיר להטות כבית שמיים. אמרו לו, כדאי היית לחוב בעצמך, נזפו בו, שעברת על דברי בית הלל. שואל הרמח"ל, למה? מה אכפת לחכמים? אם הוא איתה, בית הלל לא מתנגדים שאדם יתה. אז הוא יוצא גם מדי בית הלל, גם מדי בית שמיים. מה יש? מה הבעיה בזה? וזה. שעניין מחלוקת בית שמאי ובית הלל היה עניין כבד לישראל, מפני המחלוקת הגדולה שרבתה ביניהם, וסוף סוף נגמר שהלכה כבית הלל לעולם. הנה קיומה של תורה שגמר דין זה יישאר בכל תוקף, לעד ולעולמי עולמים, ולא יחלש משום פנים, שלא תעשה תורה חס וחלילה כשתי תורות. ועל כן לדעת המשנה הזאת, יותר חסידות הוא להחזיק כבית הלל אפילו לכולה מלהחמיר כבית שמיים. רואה הרב, פה יש לנו דוגמה יוצאת מן הכלל.
הרי כל מי שמסתכל לא מבין. מה הבעיה? רבי טרפון היה בסדר גמור, הוא לא הפריע לאף אחד, הוא לא הזיק, הוא לא, אף אחד לא לועג לו, הוא לא עיכב שום שערה, הוא תהיה לקרות כדברי בית שמי, מה אכפת לחכמים? חכמים נוספים בו בצורה קשה, כדאי היית לחוב בעצמך. למה? הוא היה הרב, כי היה צריך לעיין, מה העיון? העיון הוא שאם הוא יעשה כבית שמי, יראה אותו תלמיד אחד, הוא לא יגיד שהוא מחמיר כבית שמי, יגיד, או, כנראה שיטת בית שמי עדיין קיימת, הוא יבוא בדברים אחרים לפסוק כבית שמי, אז מה יש? אז יהיה מי שיפסוק כבית שמי. לא, כי אחרי שהוכרעה הלכה כבית הלל, אם עוד פעם יחזרו למחלוקת, התורה תהיה כשתי תורות. אז התוצאה של החומרה שאתה חושב שהיא חסידות, תהיה גרועה, תגרום נזק. אז אתה צריך לחשב את התוצאה. נכון, כרגע זאת חומרה, זאת חסידות למראית העין. למראית העין לא מתכוון בשלילה, אני מתכוון לשעה. בשעה הזאת, לפי מה שהעין רואה, זה חסידות, חומרה. אבל בתוצאות הבאות זה יגרום נזק. ואדם צריך לשקול את התוצאות. וזה לנו לעיניים, לראות איזה דרך לשקול אור באמת ובאמונה, לעשות הישר בעיני השם. דברים חד משמעיים, פרק נפלא במסילת ישרים, משקל החסידות, ואני מזכיר מה שהרב אמר בתחילת הפרק, שבשביל לזכות לזה צריך שכל ישר, לב טהור, שאין לו נגיעות וסייעת הדשמה. רק שלושת הדברים האלה יחד יגרמו שאדם לא יקשל, שהוא נוהג מנהגי חסידות. ואם אדם חושד בעצמו שהשכל שלו לא מספיק עמוק, שיתייעץ עם אדם יותר גדול ממנו, שינחה אותו האם לעשות או לא לעשות. כי לפעמים צריך לעשות ולפעמים צריך לפרוש.